טוב, אין פה הרבה מקום ללברוח. You smell something? כן. הנה, מתחילים לבוא מלמעלה. Oh boy, that's a whole lot of bikers! ישר הקיפו אותי. נימן. טוב, בוא נערוץ לאותו מקום, זה יותר טוב. לא, זה לא מתפוצץ, נפל. Stay down. Ready? Wish I had more ammo. Oh, I need to have very good boy. Met. Ah, time to die. And if only war. You must put in it on, young. No, it's going to be better, I think. I don't know if I'm going to war. Easy, buddy. Ulai khali sar le mala mato ma. הם באים לאיפה, פה מתמלדת שישר מצ'יק צ'ק. גם כשאנחנו מתפצלים זה יותר קשה. אין לך זמן, נו. לך זמן לטעון, לך זמן לעשות כמו. You smell something? כולם ירוצו, אלף. Oh boy, that's a whole lot of bikers! Buddy, tell me you saw that headshot. אני מת. אוי! חרבתי, אבל אני צריך לטעון. Running a little low here. אני לא יכול להרים אותך כבר, נכון? או אם היה לי עוד מעט, זה היה טוב. יש על הכלב, אולי תקח לך מנה. זה באמת נראה לי שתלות את זה. יש שמן אחד. לא, איפה? אין לי כדורים. לא! כלב! שרדתי. הוא שוכב. הוא עולה, הוא עליך. נגמר לי הכדורים, אבל. הנה, קמתי. כלב, איפה אתה? קח את ה... אולי נזרוק לו את זה, הוא יבוא. לא אפשר לשלוט בו. ברח לנו. הנערות מולו. פיישן זירו הזה, מסכה, לא יודע מה זה. הנה הוא. היה לי מקום מסוכן. מעבדות סמים, אני יודע מה הם עושים פה. יש פה כדורים לאקדח, אתה צריך? אפשר. יש לי 92 כדורים. מה זה? אתה חושב שאנחנו נמצאים שם? תהיה זהירה. זה מבחנות, בסמים. תהיה זהירה. יש שם כנראה זומבי שם מאחורי הנדלתות הנעולות או משהו. תהיה שם, בוד. אני אשתמש את הלוקס. אה, תראה בנו. תראה במנעולים שהוא ישתחרר. This is the smart thing to do, right? Four left. Three. Man, how many locks do you need? One left. There we go. I've been looking for you, motherfucker! הנה הבעלים שלו. זה שמן או הבעלים שלו? אך, מה קרה? היי, מה קרה? אני בכלל טענתי את הנשק, לא ראיתי. התפוצץ משהו. You see him? כל הסמים התפוצצו או משהו. הנה הקסדה שלו. נו, זה שהפוך. הפוך. ככה בעצם.
יודע, זה היה מוזר כזה. הגולגולת קדימה. זה יושב לא טוב. יש פה רימון. אתה רוצה את הנקניקייה? אין לי מקום, איפה הכלב? שמה קרה לכלב? לא, בודי. בודי, אתה אוקיי? חוטב את הברזלים. לא, שיט. נראה לי. הוא ידמר. מה אני אעשה? We saw the vet. Pausing claws. Okay, I'm gonna take you there, buddy. I'm gonna take you to the vet, okay? Okay? מה עושים? מרימים אותו? הנה, אני מרים אותו. אתה יכול להרים אותו? Don't worry, buddy. I got you. Just try to relax. Don't bleed too much. Easy. I'm gonna find help. But it's gonna be okay. תחת השעה. יש כמו זומבי, רגע. מה לא פוגע? תעזור לי. רגע. איזה נהנש. כן. לא? לא, אין לי את הנשק שלי, אני צריך שתעזור לי איתם. אני לא יכול להוריד את כולם עם אקדח. יו, כמה יש פה? וואי, יש שם מלא. אוי, חזרתי. חזרת. כי הרגתי את האלה שהיו קרובים. יצאת מקומבט או משהו, איפה כולם? התפוצצו עם הרימון. אז רק את הרימון. מזל ה... אבל באים נראה לי עוד. אנחנו חוזרים, לא? זה כאילו, אין לי פה באזור הזה כמו. כן, אנחנו חוזרים, לא יודע לאיפה הוא רוצה ללכת. איפה הוא חושב הוא נמצא וטרינר. אוקיי, זה הכל רק קטן לך, לא? פרד? פאקינג אפ! אוי! לא נהיה ברגליים, נראה. זה מה שאת חלק בו. פאוזינג קלאס, זה יש פה. יש פה. זה החנות חיות, רגע, כן, כן. הם באים. תודה, פרד! אוי! זה כיף השאטגן, אם אתה משחק רק עם השאטגן. לא, הבעיה שיש לך רק שתי יריות. מקום שומר אותו למקרה חירום, זה הבעיה. רגע, איפה נכנסים פה? זה לא מפה? לא יודע, אולי מסביב, מאיפה שהזומבים באו? כן, זה נעול פה. אני רוסס? כן. רוצה ביס? כן. רגע, לאיפה? פה, אתה רואה לנו, שם מנתח, כאילו, שולחן ניתוח. כן, זה מפה. אוקיי, בודי. Let's get you on the table. אוי, אתה לא אוכל. תנתן. שלום. הנה, אכלת. טוב, עכשיו תוציא, לא? לא יוצא. יש שם זומבים. לא, אין שם זומבים. אתה מצליח את הלוצים? הוא לא צריך איזה כלי, איי. מה זה, ביסוויטי? מה זה? זה מתחבושות. לא, תחבושות. חכה, קודם תוציא, ואז תחבוש, אבל צריך לנהל, אולי צריך פלייר או משהו? הנה, תאכיל אותי. אולי צריך להוציא את זה בעדינות. אוקיי, אוקיי, זה עבד. זה אחד. כן, בעדינות. הוא זז פה לרגע. אוקיי. אתה מבין שעשר אחד אחד. Easy, I'll get it. איפה התחבושת?
שם האחורה לי יש, על השולחן. אוקיי, אוקיי, try not to bleed too much. Look at that, that's four. זהו, ברי, כמו חלש. יש שם, יש שם רדיו, מוקי טופי. Okay, absolutely, 1000%. Yes, thank you so much. Thank you. All right, see you there. Oh, hey, I've been calling your dog Buddy. What's his real name? Wolfie. We'll see you both at Campanero. Over and out. No, I don't check out. Oh, no. I think Buddy suits you way better. Oh, okay. Well, we're about to get rescued, my friend. Part of that. Freaking believable. No? Let's get to that train depot. Oh, shit! Wake up, buddy, wake up. What happened? You gotta wake up. מה הדלת שם? שקיר לו היה. סגרת את הדלת. כן, הם לא יכולים להיכנס. הולך שזה נכנסים. אני לא יכול לראות עליו. רגע, יש לי רימון. לא, איך הוא הגיע? איך הוא הגיע אליי? Fuck you, Freddy, you're just jealous! תסוסי את הכלב. הייתי בטוח אני מת כבר. כמה חיים נשאר. אה, הוא הנה, הוא קם. אה, הוא קם? כן. אה, אתה עליו. אה, שיט, אתה עד מסוות שם עוד מיני. תודה. תודה על להיות עליו. תודה. תקרא לו וולפי, נראה אם הוא מגיע. וולפי? אה, נראה לי הוא מחרטט אותנו. עכשיו בוא נצא. יש פה ביוב. עוד פעם לביוב הולכים. שומע זומבים. הם מתחתנו או משהו? לא. אני לא רואה אותם. הנה יש שם אחד יושב. Go bite him! Adios, Freddy! יש למטה זומבים. שלח את הכלב. לא, למטה הוא כבר לא יגיע. הנה הם באים. אי, באים עוד, מה זה? אין לי פה, הנה. מה, אין פה כלום? פה אין איפה להמשיך? פה, הנה, הוא רוצה להיכנס. אי אפשר לפתוח משהו? הוא רצה לפוצץ את זה? כן, אולי לפוצץ את זה. יכול לפוצץ, לא יודע. יש לך רימון? לא. הוא אמר משהו, זה, יש לי... זה. מה הוא אמר? רגע. לראות מה בצד השני, מה יש בצד השני של ה... ויש פה איזה משהו שמתפוצץ. לא שמעתי מה הוא אמר. ולמטה אפשר לרדת? אפשר, אבל אתה לא תעבור את ה... את הבריקייד הזה. רגע, למטה אפשר לרדת או לא? הנה, מפה מצאתי. אוקיי. יש פה נשקים. תראה איזה נשק, יש פה איי-קיי. מה, אני אקח אותו? קח, לא, אני לקחתי את הקודם. יש לך איזה? יש לי את הטומיגן הזה. אתה הצלחת לפתוח, יש פה מחשבון. תביאו, הוא נשבר, היית? אתה לא רוצה לפתוח כאן? אה? מה נשבר? המחשבון, זרקתי אותו לרצפה והוא התנפץ.
רואים את כל הבפנוכו שלו. יש פה עוד בכדורים. זה במקום הכובע. מה אתה אומר על המשקפיים? שם לי? איזה מטומטום זה נראה. זה משקפי שמש. לא רואים את ה... כאילו, יש לך חורים כאילו במסיכה רק לעיניים, ואז המשקפי שמש חוסמים את זה. את העיניים גם, אז נראה כאילו כל הפרצוף שחור. אוקיי, that army guy said we gotta get to the train tracks. I'm pretty sure this cuts under the highway and brings us up around there. שמת על הכלב את המשקפיים? כן. כלב חכם עכשיו יש שם. עכשיו למעלה זומבי, אני מוריד אותו. איפה? משהו לא חי. הוא לא נראה חי. מה זה? הנה, הראתי לו את הראש. יש פה צריך מפתח, יש לך מפתח? כן, לא יודע, צריך לטפס אני חושב. אז הראתי את הזומבי שלא יקפוץ עליי. הנה, הוא מפתח ליד הזומבי. איך מגיעים לשם? יאללה. שולחים את הכלב? יאללה. כן. לא, אין פה כלום. אני שומע פה, אבל הנה. רגע, אל תתקדם, אל תתקדם. סיק אם בוי. זה שמן. רואה אותם? אז תוריד אותו. אבל כן, יש שם עוד. וואי וואי וואי. אטאק. אני פוגע בו בכלל. 10 points to me. או. Who's a good little dog? Go get him, boy. בא אחד מפה מצד ימין. Good night, Freddy. האקדח פה לא עושה את העבודה, נראה לי אני צריך להחליף לה. הוא מיגה. נראה לי אני זורק זה. או! הגיע הרבה. יפה, דרגה טובה. פשוט, תראה כמה רקע פה. כן, רק הם צריכים לעמוד למעלה ולראות בהם, זה המטווח. אתה רוצה וויסקי? או מה זה הדבר הזה? בורבון, אתה רוצה בורבון? שבור לו על הראש. לא, הוא לא קם. הוא זז טיפה, וואי וואי, תראה מה יש פה. Let's toast them and roast them. להביא אור? כן. הנה מחלים. כך יש פה עוד זה. היי, מחל זה נפל. במקום מה זה? במקום אקדח. במקום האקדח? כן. עכשיו אין לי אקדח. או שאני אשים את זה במקום השוטגן, לא יודע. שוטגן טוב. לא יודע, שוטגן טוב. אני אשים את זה במקום האקדח. את חיה? את חיה? קומי. קומי! Come on, buddy! אתה רוצה לסרוף אותם? כן, הם התקרבו. Very good boy! Fire! Fire! זה מגיע רחוק. איך זה הולך לכדורים? אתה רואה, יש מד כזה. נראה לי המד הזה. אני לא יודע מתי ה... מתי ה...
עכשיו זה מראה שזה ריק, אין לי מושג. אי, באים עוד, איפה זה ככה? יש שם שמנה אחת. עוד אחת. Better luck next time, Fred! Who's a good little dog? הכלב יכול להיכנס פה, אולי יש שם משהו? יש פה כדורים לאקדח, אתה רוצה? יש לי 48 אקדח. לא, אני כרגע לא משתמש באקדח. אז... לא יודע מתי יצא לי להשתמש.